Our next discussant will be Ilana Lao. She will talk via Zoom. She will tell you why. Ilana Lao is the PhD, is a clinical psychologist and group analyst. Currently, she is a board member and the president of the Israeli chapter of IARPP. Lao teaches and supervises at the psychotherapy program, CORE and Relational Track at Tel Aviv University, Sackler School of Medicine. She writes on the analytic process and on developmental traumas. Her articles have been published in professional journals in both English and Hebrew. And she also published relational, so to say, children's books. She is in private practice in Tel Aviv. Ilana, please. תודה רבה, גילה. רואים אותי? First of all, so good to see you, Robert, with us. We've met about 3 years ago, I think. It was in the conference on imagination. כן. מה? לא שומעים? לא שומעים? שומעים מצוין. אז למה קראו לי? אוקיי. טוב. So, Robert, I'm so happy to see you with us. We could imagine our now situation. I'm talking from home as I am from the unicorn, it's not Omicron, sorry. A point of view, I'm a kind of a population in a risk of extinction, I think. So I keep myself safe. טוב, אז שלום ותודה לכולם שאתם נמצאים וישנם, ולמרות שאני רחוקה ובבית וחבל לי, אני מרגישה חלק מהיום המופלא הזה, או מהכנס המופלא הזה שהתחיל אתמול. אוקיי. רוברט גרוסמרק לוקח אותנו במאמר נוסף שלו למסע מרתק בעקבות המטפל המלווה הלא חודרני. מאמרו כתוב כמו סיפור מתח, שקל ללכת שבי אחריו. אני ממש מוצאת עצמי בכל מאמר ככה, מסתכלת ואומרת, רגע, ולאן זה יגיע, ומה יקרה עכשיו? רוסמן כותב רבות בנושא זה של המטפל המלווה, באופן סוחף, עמוק, מורכב, המאפשר לי להתלוות לטיפול המוצג, לעתים להישאב לתוכו, ולעתים לתפוס עמדה קצת מרוחקת יותר, מתבוננת. שתי עמדות יקרות ערך בעיניי, ואני אשתמש בהן לדיון זה. כדי להבין את המטופל בעבודתו זו של גרוסמרק, אני נדרשת למושגים מעולם הטראומה. בחרתי להתייעץ ברעיונותיו של פרנצי, שמשתמש בדימוי שבעיניי הוא עוצמתי ביותר על מהי טראומה. הדימוי שמציג פרנצי מאפשר התבוננות מורכבת על עולמו הפנימי של ניק. בתחילת דרכו, לפני... התוצאה של טראומה שאי אפשר להתגבר עליה היא פרגמנטציה. שאלה, האם הפרגמנטציה היא רק תוצאה מכנית של ההלם, או שהיא עצמה כבר מהווה צורה של הגנה? כלומר, הסתגלות הדומה להתפצלות בבעלי חיים נחותים במצב של גריעת יתר, והמשך קיומם כחלקים. תדמיינו לעצמכם אלמוגים, סרטנים, חיות ים. אני מוצאת את הדימוי של אלמוגים הכי קרוב לתמונה איך שניק מתואר. פרגמנטציה עשויה להועיל לפי פרנצי, א', על ידי יצירת משטח פנים רחב יותר, להגנה מפני העולם, ב' מבחינת מבט פסיכולוגי, הוויתור על ריכוזיות מסלק לפחות את הסבל הנגרם על ידי הכאב רב הפנים
הנחווה בעת ובעונה אחת. החלקים הנפרדים סובלים כל אחד בפני עצמו. ג. הפסקת הקשר בין החלקים הכואבים מאפשרים לכל חלק הסתגלות טובה יותר לטראומה. הסתגלות טובה יותר, סליחה. אוקיי. הבנה מאוד מעניינת נוספת מעניק לנו פרנצי, כשהוא כותב, כוחות שהיו רדומים עד כה או שנצלו ליחסי אובייקט מתעוררים פתאום על ידי ההלם מתוך דאגה נרציסטית, התחשבות ונכונות לעזור. ניק, שמותקף על ידי טראומות חוזרות ונשנות, מופיע לפנינו בפרגמנטים, שברים, רסיסים, שחלקם נדבקו בזוהמה בעת ובעקבות ההלם, על חלקם צמחו עשבים שוטים שאינם מרפים, כמו ציפייה בפדופיליה של ילדים, ואילו חלקי החי האחרים עוד לא הגיעו כלל למצב ההתקשות הנדרשת, כדי שאפשר יהיה לדבר על מובחנותם זה מזה, כלומר, הם עוד לא במצב של מצבי עצמי. יחד עם זאת, יש גם כוחות בתוכו. אלה מביאים אותו ללמוד, לסיים לימודים, לשמור על קשר עם חברה לאורך שנים, ולהביא עצמו לטיפול. אז איך אוחזים בניק? מה אפשר לצפות מהטיפול בו? ואיך גרוסמרק עושה זאת? גרוסמרק לדבריו, וכאן אני מביאה את מה שגרוסמרק כותב ככה בסיכום, מציע ליווי בו מאפשר למטופל להיות הבעלים של הטיפול, להתפתח, בעקבות כך שגרוסמרק מספק לו סביבה מחזיקה, מטאבוליזציה של התחושות שמופקדות אצלו, אצל גרוסמרק, והוא חי יחד עם ניק את האופן בו ניק מביא עצמו לידי ביטוי. החיים ביחד עם ניק ובהכלה של ניק מתבטאים בנכונות יוצאת דופן, להיות מופעל על ידי ניק. הוא גם מציין בפנינו מה אינו עושה. הוא אינו מפרש. העמדה הטיפולית שרוברט נוקט בה מתרגמת אצלי לשני מושגים וניקוטיאנים. האחד זה מושג הקסם, מג'יק, והמושג השני זה לחיות חוויה יחד. את הביטוי לחיות חוויה ביחד אני מבינה בעזרתו של אוגדן כאינטראקציה בה אם והתינוק חווים יחד חוויה, אך אין זו אותה חוויה. כל אחד חווה את החוויה בנוכחות האחר. זה הביחד שלהם. מושג הקסם, מג'יק, שמוזמן על ידי ויניקוט לתאר את התלות הראשונית של התינוק בהם, הוא בעל פנים רבות. אצטט אחת מהן שתבהיר את כוונתי. בשלב התלות הראשונית נדרשת סביבה מחזיקה שמשמעותה התאמה מרבית לצרכיו של התינוק, וזאת יכולה הם לעשות מתוך הזדהות עמוקה שלה עם התינוק. מרגע שהאם והתינוק נפרדים מנקודת הורות של התינוק, האם משנה את גישתה, נראה כי עתה היא מכירה בכך שהתינוק אינו מצפה ממנה שתהיה הבנה כמעט מגית לצרכיו, מג'יקל, ויניקוט כותב, כאשר האם ממשיכה לדעת שלא מתוך הזדהות את צרכיו של התינוק, היא הופכת להיות מסוכנת או מכשפה. תדמיינו לעצמכם את המושג מכשפה, איזו עוצמה יש לו. מוסיף ויניקוט וכותב, שכשהתינוק גדל, מתחלפים הצרכים שלו במהרה, לרגע הוא צריך אם מגית, ולרגע אם יכולה להפוך למכשפה. אם היא מתיימרת לדעת את צרכיו של התינוק מתוך הבנה, מתוך למשל הניסיון שלה עם ילדים אחרים. בעיניי הדגש של החילופין המאוד דקים של מתי האם
מגיד ומתי מחשפה, הם יהיו חיונים אחר כך גם להבנת הטיפול והתהליכים שבו. אז לידי המחזיקה שגרוסמק מספר, היא כמו שוויניקוט מתאר ביחסי התלות הראשונית. האם היא קוסמת בהבנתה את צורכי התינוק. היא אינה מחשפה. היא לא מספקת פירושים ובכך חודרת למרחב לא התינוק זקוק. זאת אומרת, היא לא יודעת אותו מבחוץ. היא מוכנה לחיות איתו חוויה יחד. כפי שעושה גרוסמק בנכונות שלו, להיות מופעל, כמו הטיפול המשותף בבנו שני והחלום בו זמנית. אלא שאין זה תינוק, והחזקה והחלה והליווי של גרוסמק את המטופל בהתפתחותו הטרנספורמטיבית הן מטלות קשות מנשוא. גרוסמק אוסף יותר ממה שתיאר, וחלק מהעשייה שלו מצוינת לעתים במובלע בתוך הטיפול, ובעיניי חשוב להדגיש אותה. נראה שקיים אצל גרוסמרק יסוד חזק של אמונה ביכולתו ודרך ההתערבות המיוחדת שלו לעזור לניק. גרוסמרק מאתגר את עצמו בטיפול מורכב ומסובך מתוך הכירות שלו את עצמו ואת החשיבה שלו שמצא דרך לטפל במטופלים מורכבים כל כך. אולי הוא גם נשען על כך שניק יכול לשמור על קשר עם חברתו ולזהות אותה נכון, שזה מצב עצמי מאוד מפותח, ולהכיר בכך שיש בה אלמנט חזק של נאמנות כלפיו, והוא יכול לסמוך עליה. מתוך התיאור ההיסטוריה של ניק, קשה להבין מאיפה יש לו יכולת כזאת. זו גם היכולת לשמור על מקום עבודה קבוע, ולרצות להתפתח בו. נראה לי כי משני מקורות אלה ניזונה האופטימיות של גרוסמרק בבואו לטפל במקרה הזה. גרוסמרק מוכן לקבל מטופל שמעורר באנשי המקצוע ובחברה כולה דחייה עד כדי התעלמות. הוא מוכן להתלוות למטופל ולהיות נתון למציאות הפנימית שלו שתתגלה בפניו. זו נכונות להתפלש בזבל זוהמה, להיות נתון לאוסף העשבים השוטים והדוחים שימצא בדרך ויגדלו גם עליו. כותבת נטע אבנר, תינוק שנולד עם לקות התפתחותית או עם מחלה קשה, עשוי לעורר ביתר קלות את אותם החלקים הדוחים, המחזבים ומודחקים. אילנה? של ההורה. מה את אומרת? יש לך רק 3 דקות. כמו גם את ההזדהויות השליליות עם האובייקטים המופנמים. את כל אלה ההורים מביאים לתהליך ההתקשרות עם התינוק והם עלולים להתערב באיכות יצירת הקשר איתו. ניק אינו תינוק וגרוסמרק אינו הורה, אך אין ספק שהוא נדרש לעשות מטאבוליזציה לא רק לעולמו הפנימי של ניק, אלא גם לשלו, והינתנו לקשר מורכב שכזה. גרוסמרק מספר גם שהוא מפתח רגש לניק. הוא לא מטפל בו בכפפות גומי, אלא בידיים ונפש חשופה, שיכולה להרגיש חיבה כלפי ניק, ובעיקר admiration of him. האם ניק יודע על זה? האם זה חשוב שידע? אני פה מדלגת על עוד התבוננות על איך שגרוסמרק עובד, ואני אעבור לשאלות שעולות בפניי. הטיפול בניק הוא בעל הישגים יוצאי דופן, אין לנו ספק בכך, ומעורר התפעלות. בשלב הזה ברצוני לעשות מעין זום אאוט ולחשוב על התפיסה שמציע לנו גרוסמרק בתוך הקשר התייחסותי רחב יותר של יחסי הורי תינוק ובדגש על טראומה ומצבים דיסוציאטיביים, וכאן אני נשענת על דני לוי של אתמול וגם על ההרצאה של אמי שלא דיבר על אנקסמנט אבל תיאר את זה בתוך טיפול. מתוך החשיבה התייחסותית בהבנת יחסי הורי תינוק מובהר לנו שאין דרך, שאין בה שברים שיש לתקנם.
מושג הרפצ'ר והריפר נולד מתוך התבוננות ביחסי אם תינוק ונמצא בו שימוש רב, גם בטיפול במבוגרים. מושג זה אוחז בהבנה שאין לנו כמטפלים כל אפשרות להתאים עצמנו התאמה מלאה. השאלה אם כך היא כיצד ובאיזה אופן אנו מתקנים את השברים. הגישה ההתייחסותית מאפיינת מצבי שברים מסוימים במושג האנקטמנט, אני לא אחזור על מה שדני דיבר אתמול, והספרות הענפה של ברומברג, דייביס, דייביס פראולי, סטרן ועוד הציבה מאפיין זה במרכז החשיבה ההתייחסות בטיפול במצבי טראומה וטראומה. אנקטמנט, אוקיי, עכשיו כשאני מדברת על מושג אנקטמנט, חשוב לי לומר בכל ברור שיש שתי אסכולות בפסיכואנליזה לגבי מה עושים עם מושגים מכוננים שנכתבו על ידי ראשי התחום. יש אסכולה שמנסה לשמור את משמעותם המקורית של המושגים ומקנה למושגים נוספים קרובים שמתפתחים בתחום שמות אחרים. יש אסכולה אחרת שמאפשרת שינוי משמעותו של מושג לחלוטין תוך שמירת שמו. אני חווה את האסכולה שמשנה את מובנם של מושגים מכוננים, מקשה ביותר על יצירת שפה משותפת. נראה שגרוס מרק חושב אחרת. ומכאן גם שאלתי, מה קורה לתופעות המשברות בטיפול? בין אם נכנה אותן מאנקטמנט או אחרת. הרי אין להניח שאינן מתקיימות. וזום אאוט נוסף, וכאן אני רק אציב את השאלה, על התאמה של ניק לטיפול קבוצתי, ואורי כבר ענה עליה, היה מעניין אותי לשמוע גם את דבריהם של אמי ושל רוברט כמובן בנושא הזה, ושל כולנו. אז תודה והמשך יום טוב.